שלום עליכם, שיעור לכבוד פרשת שבוע קורח. היום נעשה שיעור בדברי קודשו של רבנו יעקב בעל הטורים על פרשת קורח. הולך ככה. כתוב בפרק ט"ז, פסוק י', וקרב אותך ואת כל אחיך בני לוי איתך, וביקשתם גם כהונה. רבנו יעקב בעל הטורים, זקן משפחתי, מסביר ככה. וביקשתם ג' במסורה המקראית, וביקשתם גם כהונה. קשתם משם את הלוואי אלוקיכו, קשתם אותי. זה בירמיה על הגלות. שתבקשו אותי בגלות בתשובה ותגאלו. אז ביקשתם גם כהונה שבדעה מכם כל זמן שאתם בגלות. אז מה יש לנו פה לימוד מאוד גדול מרבנו יעקב בעל התורים? שקודם כל אנחנו צריכים מה שנקרא לשוב בתשובה כדי להיגאל. כמו שמובא בירושלמי תנית פרק א', הלכה א', שם זה, הוא מביא את זה, אבל זה גם כן מובא ב... להלכה ברמב״ם וכן בהלכות תשובה פרק זין וכן ככה גם הגמרא בסנדרין אל מחלוקת רבי יהושע ורבי אליעזר אזוי. ואז ביקשתם גם כהונה שיבטיתה למכם כל זמן שאתם בגלות. דהיינו, מה זה זמן הגלות? שאין בית מקדש, שאין מקום להשראת שכינה, זה עניין של גלות. האם עכשיו יש הוואמין לבוא ולהגיד שנלך ונמת בית המקדש? התשובה היא לא. זה כמובן חז וחלילה מלטעון טענה כזאת, כי קודם כל צריך לשוב בתשובה, ככה רבנו יעקב בעל הטורים מסביר, זה לא לעשות בית מקדש ואז לחזור בתשובה, אלא קודם כל לחזור בתשובה ולזכות ככה להיגאל. ובהמשך רבנו יעקב בעל הטורים אומר ב... פרק י"ז, פסוק כ' את הדבר הבא, והאיש אשר יבחר בו מתהו יפרח, והשיקותי מעלי את תלונות בני ישראל אשר הם מלינים עליכם. יפרח ד' במסורה, הכוונה המסורה המקראית, והיה האיש אשר יבחר בו מתהו יפרח, וידח צדיק כתמר יפרח, יפרח כשושנה, יפרח בימיו צדיק. הנה ארבע פסוקים שכתוב בהם יפרח. מתהו יפרח, זהו צדיק, כתמר יפרח, שכיוון שמתהו יפרח יצא צדיק בדינו, וזהו יפרח כשושנה, והיא כזית עודו, וזהו כשמן הטוב על הראש, יורד על זקן זקן אהרון, וכן יפרח בימיו צדיק, שנאמר על מלך המשיח. למה מלך המשיח? שבימיו תחזור הכהונה ויפרח, מה זה אהרון? דהיינו שבעצם אנחנו כעת למדים מה שלמדנו בפרק ט"ז בדברי קודשו של רבנו יעקב בעל הטורים, שהכהונה תחזור, אז מתבטלת הגלות, כמובן צריך לחזור בתשובה, ובין לבין כמובן מלך המשיח בימיו חוזר את הכהונה להיות בימיו. דהיינו כדי שיבוא משיח צדקנו אנחנו צריכים לחזור בתשובה בעזרת השם, אז תבוא הגאולה. ככה גם כן מובא בפירוש רש"י על הפסוק שרבי יהושע מביא בסוף דבריו, שעל זה שתק רבי אליעזר במסכת סנהדרין. אז נא לעיין שם, אני אביא את זה גם כן כבתור שאנשים יוכלו לראות את זה בדף מקורות. שיהיה פסויס סבויס פרשת קורח, שנזכה תמיד רק להיות במחלוקות שהן לשם שמיים, וחז וחלילה לא להתקרב למחלוקות שאינם לשם שמיים. מחלוקת לשם שמיים, כהלל ושמי, שזה בשביל להגדיל תורה ולהדירה, ולא מחלוקת בשביל שררה, כמו שקורח חיפש לעשות. אם זה מחלוקת שהיא לשם שררה, מי שהסתרר על עם ישראל, אנחנו מעוניינים באנשים כאלו שמחפשים שררות להסתרר על עם הקדישה, אלא רק להיות דבקים בצדיקי האמת, שהם מה שנקרא מחלוקת שהם בשביל להגדיל תורה ולהדירה. וככה גם אנחנו אומרים מדי יום, תלמידי חכמים מרבים שלום בעולם, דייקה. כל טוב, בשורי סבוי, שיהיה שבת שלום לכולם, כל טוב, כל הישועות.